חיפה. במפרץ חיפה לא עובדים, מדינת ישראל לא עובדת. אין מי שיעבוד. כי כל עצמאי כזה מעסיק הרבה מאוד שכירים, וככה זה ממשיך. זה הזמן, ברגע, אם תוקם ממשלה, ללחוץ על השרים, להיפגש איתם, להגיד להם בדיוק, וגם עכשיו לבוא עם דרישות ברורות, לבוא ולהגיד אנחנו רוצים א', ב', ג', זה מה שאנחנו רוצים בפרק זמן מסוים, ולהתמקד בעניין הזה, להיות ברורים, חדים, ולפעול באופן הזה. ורק בדרך הזאת אנחנו נגיע להישגים, לא בשום דרך אחרת. ביחד ננצח! ביחד ננצח! ביחד ננצח! ביחד ננצח! ביחד ננצח! ביחד ננצח! צהריים טובים, אני צחי ווייט, אני אומן חושים, חוסם, אין לנו עבודה. איפה הכסף שלנו? איך